שלום חברים ותודה שאתם מצטרפים לעוד סרטון כנסי, והיום אני הולך להראות לכם איך אתם יכולים להיכנס לאתרים שחוסמים אותם, אתרים חסומים שעשו עליהם צנזורה, כמו האתר סדרות טבעי, כמו האתר שהראיתי לכם בסרטונים הקודמים על איך להרוויח ביטקוין בחינם, האתר שמאפשר לכם להרוויח למשל ביטקוין כל שעה. ומה שקורה בעצם, מדינת ישראל לפעמים באופן שרירותי, לפעמים בצדק, חוסמת אתרים. היום אני הולך להראות לכם ממש בקצרה איך אתם עוקפים את זה, איך אתם עוקפים את הבעיה הזו של ה-DNS בשתי דקות ומאפשרים גישה לכל האתרים דרך הטלפון שלכם. אז בואו נעבור לטלפון שלי ונראה איך עושים את זה. טוב, אז מה שאנחנו נעשה כרגע, אנחנו נראה איזה אתרים בעצם, ניקח שתי דוגמאות של אתרים שאין גישה אליהם. אז יש לנו את האתר סדרות, אתם רואים? אין גישה אליו. וניקח את האתר שאפשר להרוויח בו ביטקוין בחינם, שבדרך כלל לרשות הסייבר של ישראל יש נטייה לחסום אתרים של... זה הכתובת של האתר, ואני אשים לכם את הקישור שלי למטה, גם מתחת לסרטון, שאם אתם רוצים להרוויח ביטקוין בחינם כל 60 דקות. אז כמו שאתם יכולים לראות, גם האתר הזה לא ניתן לעבור אליו, ומה שאנחנו עושים כדי לפתור את הבעיה הזו, אנחנו נכנסים ומתקינים תוכנה שעוקפת את כל העניין הזה. אוקיי, אנחנו ניכנס לחנות, אפשר לעשות את זה גם מטלפונים של אפל, מאייפונים. ניכנס לחנות ואנחנו עושים חיפוש לתוכנת אינטרה, מורידים אותה למחשב. זו חברת ההחזקות של גוגל, אז מן הסתם זו חברה שהיא אמינה, היצרן של האפליקציה הזו. ומה שהיא עושה, היא בעצם עוקפת את החסימות של ספק האינטרנט שלכם או של רשות הסייבר הממשלתית, ובעצם נותנת לנו להשתמש בכתובת DNS אחרת, שלא של הספק אינטרנט שלנו. כמו שהראיתי לכם גם בסרטון דומה שעשיתי במחשב איך לשנות כתובות DNS בכרטיס רשת. אנחנו לוחצים על פתח. הבא. אישור. אוקיי, אז זאת ההצעה הסופית, אנחנו צריכים לראות ש... מופיע לנו כאן סטטוס מוגן, ואם תשימו לב למעלה יש גם את האייקון של מפתח כזה, פה בצד ימין למעלה יש אייקון של המפתח שצריך להופיע, וברגע הזה עקפנו למעשה את הבעיה של ה-DNS'ים. ובואו ניכנס לאתרים האלה, בואו ניכנס קודם כל לאתר של סדרות טבעי, ניכנס לדפדפן. טוב, אנחנו כבר באתר של הביטקוין, אז אנחנו יכולים, של הביטקוין חינם, אנחנו עושים רפרש, ואנחנו הולכים לראות שאני נמצא בתוך החשבון שלי, וככה אני יכול כל 60 דקות לקבל קצת כמה סטושי בחינם. ואם אני נכנס לאתר של סדרות נקודה TV, נעשה ניסיון טעינה נוסף. הנה, אנחנו נכנסנו לאתר ואנחנו יכולים לראות סדרות בחינם באתר, בסדרות נקודה TV. מקווה שעזרתי לכם איך לעקוף, איך להתקין DNS אחר בטלפון. תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, תלחצו למעלה על הכפתור סאבסקרייב ונתראה בסרטון הבא. תודה על הצפייה.